בעיניך ובעיני כל רואינו, ותשמע כל תחנוננו, כי אל שומע תפילה בתחנונתה. ברוך אתה אדוני, שומע תפילה. אמן. נסיעה טובה לכולם. 3 ימים מוצלחים מאוד. יהיה לנו. גדול דבר נפלא, אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה, נתן לך את הלילה והיום, אהבה תקווה. אנחנו כאן במערת קשת עם הנוף המדהים לעבר הגליל העליון המערבי עד מפרץ חיפה, ועיניכם הרואות את גמלאי הסתדרות המורים מבת ים. שירו בבקשה שיר. קיץ חורף סתיו אביב, נשמה טובה להביט סביב, נתן לך שדות ירוקים, פרחים ועצים מלבלבים, נהרות. מה שלומך? עכשיו זה נעים. איך קוראים לך? אני יודע לעשות נעים. באמת? יאללה. בוא. די, תשב. תותים, אהבת ילדות חיי, תמשיכי. איזה כיף שבאת, איזה כיף, תראי. בואי שרון,
תראי כמה תותים יש פה. וואו, תות שחור, עץ גדול, במטה של דובדבנים. אוי אוי אוי, הנה הידיים המושחרות של הקטיף. שמיים, ירח, כוכבים, אלוהים נתן לך במתנה